של כנראה שקראו להם טרוריסטים. טרוריסטים. ומתברר. משפחות מחבלים, נכון? הם טרוריסטים. התשעה שנרצחו. אוהבים, הם טרוריסטים. את שותפה שלהם. שהם פעילים שצריך לפצות. חבר הכנסת אורן אסף חזן, יש לך הבעת דעה. אני אאפשר לך לדבר דקה. תודה. יש הסתה שלפחות אפשר לקחת אותה ברצינות, ויש הסתה פופוליסטית נמוכה שאפשר אפילו לקחת אותה ברצינות. עכשיו, אלה כנראה המסוכנים ביותר במרמרה, שהתעמתו עם החיילים, שכאילו רצו למנוע מעשה פיראטי של השייטת ה-13 להיכנס ולחטוף ולהרוג, מפצים את המשפחות שלהם. אז כנראה שמדובר בפעילים פוליטיים ובפעולה פוליטית לגיטימית לכל דבר. ועכשיו חתיכת צבועה, רוח לעזה, הייתי מצפה ואני רוצה ואני דורשת התנצלות לכל הפעילים הפוליטיים שהיו על המרמרה, והתנצלות לחברת הכנסת חנין זועבי שהסרתם נגדה למשך 6 שנים ורדפתם אותה ורדפתם אחריה. כולכם צריכים להתנצל, כל חברי הכנסת במקום הזה, בבניין הזה, שהשתתפו בהזנה, צריכים להתנצל לחברת הכנסת חנין זועבי. את הפיצויים אני אקבל, את הפיצויים אני אתרום. זה לא החשבון שלי, נכון? תפסיק לדבר, אני מחליט. זה לא, ואני אתרום את הפיצויים למען המשט הבא. תתרמי את המשכורת שלך! תודה רבה, חבר הכנסת אורן. כל עוד יש מצור, צריכים להגן את המצור. וצריכים להגן עוד משטים ועוד משטים, כי זה הפשע הקטן. משט אני אתן לך, לא משט. רצחתם 9 פעילים, והסרתם נגד הפעילים. החברים שלך רוצחים כל יום! זה קרוש דקה. אבל יש פשע גדול, 2 מיליון בני אדם שאתם אוהבים לשכוח נמצאים מחוץ לתודעה שלכם. 2 מיליון בני אדם נמצאים בכנסת, אתם לא אוהבים לשכוח. אנחנו לא אוהבים להיות טרוריסטים יושבים פה בכנסת. את חצופה, נגמר הזמן, נגמר הזמן. חבר הכנסת אורן חזן, חבר הכנסת אורן חזן, אתה יכול לשבת? אני אתן לך ליהנות עוד יותר, יש לך עוד דקה, בבקשה. תן לי ליהנות. תמשיכי. זה מה שאתה רוצה? זה מה שאתה רוצה? מה זה מה אני רוצה? אני לא אקרא אותך. תפסיק להפריע לכולם. תפסיק להפריע לכולם. תפסיק להפריע לכולם. תודה רבה. לא השתמשו בו כדי לנגח את חיילי צה"ל. דור שלם שלא מכיר מקום מחוץ לעזה. דור שלם שלא יצא מעזה. לפי הדור חבר הכנסת, אני יכול לקבל שקט מחברי כנסת? בגלל דברים כמו אנשים חזן. חבר הכנסת אורן חזן. בגלל אנשים כמו אנשים דוקרים. חבר הכנסת אורן חזן, אני לא אתן לך את התענוג. אני לא אוציא אותך החוצה. אני לא רוצה שתוציא אותי. אז אני מבקש ממך. אני רוצה שתוריד אותה למטה. אני מבקש ממך. שתוריד אותה למטה. אתה לא תחליט, אני מחליט כאן. אני מבקש ממך. אני מבקש ממך לא לדבר. אני מבקש ממך. תשמור על שקט עכשיו. אני לא אשמור על שקט. תשמור על שקט עכשיו. אף אחד לא ישתמש. אורן חזן, תודה רבה. תודה רבה. ובמדינת ישראל. זה בגידה מה שהיא עושה. יש דור שלם. זה בגידה של ממש. שלא יצא מעזה. אתם מדברים על מקום שלפי דור האום. נעים לך לקחת כסף ומשכורת. הוא מקום מעולה בני אדם ב-2020. תודה רבה. תודה רבה. לא מתאים לך. אדוני היושב-ראש, לא מתאים לך. תודה רבה. חברת הכנסת חנין זועבי, אני מבקש שתרחתי לחיילי צה"ל, אני מבקש שתתנצלי, שתתנצל עכשיו, תודה רבה. אדוני, שתתנצל על זה. מעט
יש גבול למה שיש פה בבית הזה. תשב, תודה. אני לא יכולה להגיד לכם את זה. לשבת כולם, קודם תשבו, סדרנים, לשים את חברי הכנסת, אחרי זה נמשיך. חברת הכנסת חנין זועבי רוצה להתנצל. אני מבקש שכולם יבואו במקום. חברת הכנסת חנין זועבי רוצה להתנצל על מה שאמרה. אני מבקש שתתנצלי, בבקשה. כולם לשבת, בבקשה. היא רוצה להתנצל, לשבת. אתה מאמין לה שתתנצל? גם חברי הכנסת מהאופוזיציה לשבת. כולם לשבת. לשבת ולהקשיב. חברת הכנסת, לשבת על המחשב. בבקשה, לשבת, היא רוצה להתנצל, חברת הכנסת רוצה להתנצל על מה שאמרה חיילי צה"ל. נא לשבת, זה העיקר אצלי, שהיא תתנצל. חיילי צה"ל הם לא טרוריסטים, כולם לשבת. מקשיבים, מי שרצח הוא זה מי שצריך להתנצל. תודה רבה, תודה רבה. אתם צריכים להתנצל, מי זה היה מפה לשבת. בושה על חברת הכנסת שמסתכלת. להוציא אותה, להוציא אותה. סדרנים,